צהריים טובים, אנחנו בבלומפילד עם בעיטת הפתיחה למחזור ה-21. מכבי תל אביב שרוצה לחזור לפסגה מול בני סכנין שמכוונת לפלייאוף העליון. אני מצליח להכניס אותו מצוין אל תורג'מן, ותורג'מן מסובב חוצה. סוטיריו עם כדור טוב לצד ימין. והכדור נכנס פנימה! פתאום, משום מקום, על הראש של רוביקין ועל אלפי הצהובים כאן בבלומפילד, שער שסכנין והחבורה הזאת, שאני לא חושב שיש כאן יותר מ-200-300 אוהדים של סכנין, היא זאת שחוגגת. חוגגת ו... אתה יודע מה? בצדק, פשוט שער מתפרצת למופת. החיבורים קורצים לרן זהבי. הוא הולך לשם ופוגש רק את העמוד. איזו החמצה ואיזו הזדמנות להשיג את השוויון. עכשיו יש כרטיס טוב, אדום לדרפיץ'. כנראה דרפיץ' אמר משהו. וואה, זה... סכנין תישאר עם 11 אנשים על הדשא, אבל לא יהיה לה את המאמן שבמקרה שסכנין הוא מאוד מאוד חשוב. איזה לחץ, חוגי מקבל את הכדור, נותן אותו, זה צריך להיות 2-0, ומשפטי הפעם עושה את הדבר הנכון, אבל יש כאן דגל לנבדל, אין שער, אין 2-0 לסכנין, הכוון הרים דגל לנבדל. מכבי תל אביב יוצאת שוב להתקפה, הפעם עם החילופים החדשים שלה, וזה שער שוויון, לא! גבי זה מכבי תל אביב לא כובשת. זה אבי הציל שם. זה לא שחקן של סכנין. האם מישהו במכבי תל אביב יחשוב על רעיון יצירתי? חשב, ויש לנו שוויון. אני מסתכל על הכוון. גם המצלמה מסתכלת על הכוון. הדגל למטה. ומלדה רושם שער חשוב מאוד בקריירה שלו וחשוב מאוד העונה למכבי תל אביב. ספינלי מסמן שהוא רוצה את הכדור לאמצע. וואו! סבורית! נגמר המשחק, מכבי תל אביב מצליחה להשוות, אבל היא בעצם הפסידה היום. הפסידה שתי נקודות חד משמעית במשחק מאוד מאכזב.